השפה שאני מדבר זה לישן הוזאי, ככה אמא שלי הייתה אומרת. מה זה גם גוזאי? הגויים קראו לזה לישן הוזאי. הוזאי יהודי. וגם גם המוסלמים וגם הנוצרים. לישן הוזאי, היה לישן סוראי, והיה לישן משלמני. אם תיתן קפיצה שם לוותיקן, ותפגוש את האפיפיור, תשאל אותו, באיזו שפה דיברו ראשוני הנוצרים, כולל ישוע המשיחה. טוב, זו הייתה השפה הכי נפוצה במחוז, באזור, נכון? זו השפה שאנחנו מדברים כרגע, מה שאתה שומע. נוסיף שירון הוא בין, נגיד הייתי אומר, האומנים הבודדים, שאפשר לספור על פחות מאצבעות כף יד אחת, שעושה מאמץ לשיר בארץ. זה ירון הנגן. אנחנו שומעים את השירה שלו, וואו, איזה שירה נהדרת. בגלל שאין תמונה, אנחנו יודעים על מי מדובר, בסדר, ירון, אהלן. תודה, תודה. ברוך הבא. בסך הכל אני באמת הבנתי את כל התולדות דרך הספר שלך האחרון, שהוא ממש נהדר לכל מי שלא מבין מאיפה אנחנו, מאיזה תרבות הגענו, איך עברנו את כל השושלת והצצאים שלנו, איך... פשוט אני ממליצה ורואה שחייבים, אני משרישה את זה גם לנכדה שלי, שהיא היום בת 21, לנצל דקה או שתיים רק לומר, שהיום זה לג לעומר, זה בסוף אומרים לג בעומר, אבל צריך לומר למד ג' לעומר, היום למד ג' לעומר, וזה גם בין השאר זה יום החגיגה הארמית. מדוע? מפני שזה יום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, ולפי המסורת, אפשר תמיד להתווכח על זה, לפי המסורת רבי שמעון בר יוחאי הוריש לנו את ספר הזוהר, שהוא כולו כתוב ארמית, ובזכותו, בזכות מי שחיבר את ספר הזוהר, הארמית, הספרותית, זכתה לפריחה. בערב ישראל בימי הביניים וגם בדורנו מפני שיש איזושהי נטייה של בעיקר של הדור הצעיר ללכת אחרי סודות הקבלה אז הנה תראו איזה יום יפה אפשר אולי להכריז יום אחד על לג לעומר כיום חגה של הארמית היהודית אני מזכיר לעצמנו שאנחנו בחרנו בדרך חביבה יותר ללמוד ארמית ולצרות שירה פופולרית, והיום בחרתי לעצמנו שיר בארמית שהביאה אותו בעבורנו אישה יהודיה מוכרת לוותיקים שבינינו, שרה עדקי, ממעוז ציון, סרט ציון, הקסטר בקיצור. ביקרתי אצלה לפני כמה שנים וראיינתי אותה על שלל נושאים ביקשתי ממנה שתשיר לנו שיר בארמית יהודית שאנחנו מסוגלים היא שרה בזכו ולא בארמית של נש דידנים נש נושן שמעתי אותה ניסיתי להבין אבל הרבה מילים אני לא מבינה. עכשיו נבין את הכל. כן. זו המטרה, ורציתי לומר, רק שאני עושה את זה כחלק מתהליך בעל חשיבות העליונה, להציל את השירה הארמית שהייתה, אפילו עוד נגיד בעשורים הראשונים לקום המדינה, אבל למרבה הצער נתחקה ונתחקה, לטובת השירה הקורדית קרמנג'ית, שפשוט תפסה את כל השמחות של יהודי ארץ אשור. עכשיו, זה נכס תרבות שלא יסולא בפז, וכיום אין מי שזה מעניין אותו להציל את זה, ואין מי שמעניין אותו לאסוף את זה ולהשקיע בזה. קיבלתי על עצמי, אני לא מסוגל לעשות את זה לבד, ואני אפילו פונה אליכם, לבקש עזרה, אם מישהו יודע על שירים כאלה, אם מישהו מכיר אנשים ששרים כאלה, אנא בואו נעזור לעצמנו ונאסוף
את שחיות החמדה האלה, ונוריש אותם לדורות הבאים. מפני שאחרינו, אם לא נעשה משהו מותי, לא יהיו יותר דוברי ארמית בעם ישראל. מכאן הוא לדיראון העולם. עכשיו, השיר הוא בסך הכל בן דקה, והכוונה שלי היא בקרוב להעביר את זה ליוצרים צעירים, עם קצת הדרכה והנחיה לגבי ההגייה, יש לנו לחן מאוד בסיסי, מה שנשארה, אבל אפשר לבנות עליו, ליצור יצירה מחודשת, לא חדשה, אלא מחודשת. ועכשיו אני אציג רק את הטקסט, שלחתי את זה אליכם, כי באמצעות זום קשה מאוד לצפות ולשמוע ביוטיוב, כמו שתמיד יש איזה דילי, זה לא יצא כל כך טוב, זה בסך הכל דקה אחת, אבל זה ייקח לנו אולי את השעה הקרובה של... גבן שם אין חבנדה, בדלישן עדני, לא בדלישן קורדינאיה. תפעמח לה. המזמור. אחננה בקלו, קוקליאנה, אחננה בקלו, קוקליאנה, מטרקת בדלו, פליאנה, מטרקת בדלו, פליאנה, לבגנה שדמה, פליאנה, לבגנה שדמה, פליאנה, אחדי שואה תורה נפד ליליאנה, שואה תורה נפד ליליאנה, קודד חמתה תפק ליליאנה, קודד חמתה תפק ליליאנה, ואיזדבתות כולון שק ליליאנה, איזדבתות כולון שק ליליאנה, זרותה אלה ומנדי לילה אליאנה, זרותה אלה ומנדי לילה אליאנה. אחנן בקלו קוקי אליאנה, ואחנן בקלו, כן, למי שעדיין לא מכיר, אז מאוד חשוב לי לומר, אנחנו פועלים באמצעות לישנה, עמותה שכל תפקידה הוא לחולל התחדשות הארמית בישראל, ואחת הסיסמאות שאני משתמש בה יותר ויותר, שוב, מבלי לקבוע באפריקה, זו עובדה נטו, כן? שארמית לישנה איננה פה. זה כדאי לספר בכל מקום, וכעת נפנה לשירה עצמה. אז תראו, במשפט הפתיחה שלי, כאשר אני מאיץ בה, לזכור איזה שיר, זה לקח לה טיפה זמן, אז פניתי לה באזור הלשון, יש אפשרויות שונות לקרוא את המשפט הזה, אני אקרא אותו כרגע בלשון זכו, אבל אני כותב את זה קצת אחרת, ואנחנו נעמוד על זה תכף, למה הכתיב שונה מהקריא, או שונה מהביצוע. אז אמרתי לה, וזו הלשון, גבן שם אינך בנדה, בדלישן עדני, לא בדלישן קורדינאיה, כפה מחלה המזמור. יש לכם פה את התרגום, אז אני לא צריך לקרוא לכם, אתם מסוגלים לקרוא, כן? כן, אני פתחתי את זה בגדול. יפה. אז המשפט אומר, קצר, אני מבקש לשמוע שיר אחד בלשוננו, לא בלשון הקורדים, אלא בלשון שאנחנו מבינים. והמזמור, אז אני לא יודע, אני זוכר את זה מילדות, שהביטוי הזה, המה, הוא ביטוי של זרוז. אני לא יודע מי מכם זוכר את זה, הוותיקים, שבינינו המחול, המסמור, המסה, המשתוק, המסתום לפמו, ויש עוד כאלה. אז איציק, אתה זוכר את המה? אין תגובה. או שעד שאתה פותח את המיקרופון. אז הוא סגור עם מיקרופון כנראה. כן, יהיה. אוקיי. יעקב, אתה נשמע לי קצת מקוטע, ואני מנסה לקשר את מה שאתה אומר במשפטים שכן אני, במילים שאני כן שומע. אז מה הייתה השאלה? לא,
אני שאלתי, אתה רואה מה, כשאני אומר לה, גבן שמן חבנדה בדלישן הדני, לא בדלישן קורדינאי, כבר אמר לה, המה זמו, את הביטוי המה, אמרתי שאני מכיר אותו כביטוי של זרות. אתה זוכר? כן, אבל זה לא בדיוק זרות, זה יותר כמו שתרגמת, פשוט. פשוט. המה אמר לך מנדי. פשוט תגידי משהו. יפה. יאללה תגידי, יאללה תגידי, בדיוק, אז זה כן סוג של זרוז. טוב, עכשיו אני רוצה להתחיל לפרק כמה דברים מהמשפט הזה, כדי טיפ טיפה לרדת לעומק. נזכור שאנחנו כאן, השיר הוא רק הזדמנות כדי ללמוד טיפ טיפה יותר לעומק. תראו, אתם ראיתם שאני כתבתי את זה כביין. כביין זו הצורה הקרובה ביותר לתלמוד. כך דיברו חז"ל, אוקיי? אם תסתכל פה, כן? יש לנו מובאה מהתלמוד מסכת ברכות, כביין רבי מאיר רחם עליי. בסדר? ביקש או רצה רבי מאיר רחם עליי. בבקשה. איך אתה מבטא את הרחמי עליהו? עליהו, כן. אוקיי. אוקיי? זה כאילו רחמי. כבא השתמר אצל האשורים בזו הצורה, ממש כך, ואצלנו זה קיבל איזשהו סוויץ'. אז אני, בשורה הבאה, תוכלו לראות איך זה עובר כביין של האשורים ושל חז"ל, למה שאנחנו מכירים לפחות בזכורית, אבל אני יודע שגם בלשן האנוש אומרים כבן, אוקיי? אז כביין, בכל פעם חסרה איזושהי אות, כבן וגבן, כי כף מתחלפת עם ג' ובסוף זה נשאר גבן. צריך למחוק פה את זה כמו גבינה, גבינה זה אני רוצה. יפה מאוד. אז את עשי, זה ממש כך. אוקיי? ממש ככה, ויש עוד צורות של להגיד, למשל גבינוע. אוקיי? גבינוע זה הייתי רוצה. הייתי, כן, זה עבר, הווה ו... זה נקרא לזה עבר מתמשך. אוקיי. אוקיי? וזה גם יכול להיות, זה כמו המילה אילו, זה תנאי בטל, כאילו זה לא הכרחי, אין תוצאה, הייתי רוצה. אבל נשתמש כרגע בצורה הפשוטה, ונאמר שכבעיה זה מאוד חשוב לדעת, זה גבר. זה תלוי בדיאלקט שבו אנחנו בוחרים, והנה הוסף לנו כאן שאפשר להגיד גבינה. אני רוצה. כן. אפשר, אפשר להערה רגע? בבקשה. שגיבן זה בשני מובנים, אני לא יודע אם אתה התייחסת על זה, גיבן זה גם רוצה וזה גם אוהב. יפה. אנה גבינך, אנה גבינך זה אני אוהב אותך, ואותו דבר, זה כמו בספרדית, יו קרו, תקרו, זה אותו דבר בדיוק, אני רוצה אותך ואני אוהב אותך. נכון. יפה מאוד, ותודה על ההערה, הקדמת את המאוחר, כל הכבוד, אתה תלמיד זריז. ענק בנוך. יפה מאוד. ענק בנוך, נכון, ואני אומר לך, אני אוהבת אותך. נכון, ואני אומר לך, ענק בנך. נכון, נכון. יפה. אז תמיד אבל מאוד חשוב לזכור שאנחנו ממשיכים של הארמית התלמודית. כן. כשאני טוען היום בפני משרדי ממשלה, בפני האקדמיה, יש לנו שמורת טבע, קבוצה קטנה של אנשים שהולכת ונעלמת מהעולם, והיא עדיין ממשיכה את הארמית המקודשת של העם היהודי. וככל שנדגיש את הקשר לתלמוד ולחזר ולמסורת היהודית ייתר. עכשיו רציתי לשתף אתכם בצורות שונות
בגופים שונים, כיצד אומרים, אני רוצה, הענק בנה. יפה, אז תכף את תגידי גם את הצורות כמו שאת מכירה, אז יש לנו כאן, זה לא טבלה, אבל די פשוט, אפשר להסתכל בעמודה הימנית, זה אני, אתה, הוא, אנחנו, אתם, הם, גוף ראשון, שני, שלישי, יחיד רבים, ויש לנו הווה, עבר ועתיד, בסדר? אז אני ניקח דוגמה או שתיים, למשל ניקח את הדבר, את הדבר הכי פשוט, אני גוף ראשון יחיד, אנה גבן, בעבר גבנוה, אגב לא צריך להגיד אנה, אם אמרתי גבן אפשר, זה גם מכיל את עבר. את, לא, את, את הגוף. אוקיי. בסדר? אז כמו שאני אגיד, אני רצוני. אז אם אמרתי רצוני, יש כבר את הגוף ראשון שם. בסדר? כן. בעבר גבנוע ובעתיד, בתגבן או בגבן. אוקיי? אז אתם יכולים בחינוע. בחינוע. בעתיד זה גבחנוע. אוקיי. אנחנו נואב, כאילו, עתידית. כן. אולי רגע, האם אתם מסוגלים לקרוא את העמודה הראשונה של הווה? העמודה הראשונה? של ההווה, איפה שכתוב הווה. אנה גבן. יפה. את גבת. גבת. לא. את יודעת, זה מאוד יפה, ההכרה שלך, את יודעת למה? כי לא הכנסתי פה עוד זכר נקבה. זה בנוי רק אני... על זכר, אבל זה קצת מסבך, ואת זה נעשה עוד בפעמים הבאות. אז בואו נתחיל רק עם זכר. אנה גבן, אהת. גבת? אנה גבן, אנה גבת. אהווה. אהוה גבה, מה זה? יפה. אחון הגבח. לא, אחנן. אחנן גבח. אחנן זה אנחנו אוהבים אותך, כאילו? אוהבים או רוצים. או רוצים, נכון. את חון גבטון. אחתו חון גבטון. אז אנחנו אומרים קצת שונה. בסדר. בסחזנה אומרים את חון. יפה. גבטון. אנחנו אוהבים. כן. והם? אניה גבה. יפה, גבה. תראו, אנחנו לא נתעכב על זה עכשיו, כי זה עלול להלוות, ואתם רואים את זה פעם ראשונה, בעיקר למי שלא, אין לו ניסיון. אבל זו דרך הייסורים שעל כל אחד מאיתנו לעבור כדי להתחיל להבין כיצד פועלת השפה. שזה מאוד כן. חשוב. כי כל השפה מתרכזת פה על אני, אתה, הוא, הם. יפה. עכשיו, מכיוון שהזכרת את העניין המגדרי, כן. אז אני אעבור ככה די מהר ותתקנו אותי אם אני טועה. ניקח שוב את העבודה של הרבה, במקום אני רוצה, אני רוצה. אוקיי? אוקיי. אנה גבן. אנה גבן. כן. זה גם, גם זכר וגם נקבה יוצא, כאילו, באנה גבן. זה נכון. אני רוצה ואת רוצה, כן. נכון. את גבת. לא, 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 סליחה, לא אותו. הזכר זה אנה גבן, ונקבה אנה גבן. הזכר זה לא אנה גבנה? אוקיי, שוב. בדיאלקט שאת מכירה. כן, ענק בנה או ענק בן. כן. ענק בן זה יותר נקבה באמת. כן. זה לא יותר, זה נקבה, ענק בנה. זה נקבה, כן. אוקיי, אז איך פונים למישהו ואומרים לה את רוצה? את גבת? את גבת. אני לא מתקד אותך, אני רק חוזר ואומר לפי הדיאלקט שאנחנו מכירים. כן. הלאה? הוא רוצה זה?
אז היא רוצה. כן. איה גבה. איה גבה? איה גבה. אז אצלנו אומרים אוגבה. אוקיי. כן, נכון, נכון, עם האמת. כן, או. אוגבה, אז אנחנו אומרים איה גבה. אנחנו זה אותו דבר לדעתי. כן. והם רוצים? הם רוצים זה. ערבים זה אותו דבר. אחתוג בטון. לא, גבה. גבה. לא, גבה זה יחיד. לא, הם רוצים, זה זכר, זה כללי. זה גם, כשאת אומרת הם רוצים, זה גם נקבה וגם זכר. בקבוצה, ברבים זה זכר. בקבוצה, נכון. כן. אז אוכנן גבנן. גבנון. אז אז תראו, אם הבנו איך הטבלה פועלת, אנא מכם, תחזרו על זה קצת בבית, מפני שהביטויים האלה של אני רוצה, אתה רוצה, חוזרים כל הזמן, כחוט השני, בשיחה. אלה מילים מאוד מאוד נפוצות. בסדר? אפשר הערה קטנה? בבקשה. אפשר הערה? בטח, בטח. כן, אוקיי. הם רוצים, זה לא אניה, אניה זה אלה, אני גבה, הם, אני גבה, אניה, אניה זה אלה, אניה נשא סלו מתאמה, אבל הם זה אני גבה. אתה מתקן, אולי זה נכון. אתם זה יכול להיות אח נוחון ואח תוחון ואח תון. נכון, יש עוד צורות נגיד. יש עוד צורות להגיד, אני לגמרי מסכים איתך ולא עברנו על כולם, ותכף נראה בהמשך צורות שונות, איך אומרים, אגב באותו דיאלקט שלנו, נגיד איציק, אפשר להגיד בצורות שונות. אוקיי. תכף נראה דוגמאות. תודה איציק, תיקנתי. בנק, אני רוצה אותך, אני אוהב אותך, הנה הוא באמת אמר שזה גם אני אוהב אותך. כן, כיוונתי לדעתו של מוטי. מוטי עסוק עכשיו בדברים אחרים. אז השיר מתחיל ככה, אבל אני רוצה להתחיל במה שאני לא מבין, כדי לשיר את זה, כי זה יחזור על עצמו הרבה פעם. יש פה את הביטוי הזה, קוקה ליאן. אני לא בטוח שאני מבין את זה, שאלתי אנשים, נשגב מבינתי. אנחנו צריכים להתייחס למילה ליאנה כשם של בחורה, הקוקי הזה אין לי מושג. מה הוא? מה זה? קוקי למישהו... ליאנה. כן, למישהו יש מושג? אתה מוכן לחזור בבקשה? אני אומר שאני רוצה להתחיל ממה שאני לא מבין, כדי להשאיר את זה מהשולחן, כי זה חוזר על עצמו. במשפט הראשון, אחנן בקל, קוקל ליאנה, אני, לפי מה שבררתי, ליאנה זה השם של, כנראה של הבחורה, קוקל, אני לא יודע מה זה, יש לי איזה ניחוש, אבל אני לא בטוח שזה זה. אני יכול להגיד משהו? כן. כן, כן. לאח בחור קוראים קקו. נכון. וקוקל זה אחי הבחור, קוקי. לא, זה אח בכור קוראים קאקי. או אחותי הבכורה. זה אח בכור או אחות בכורה. כן, קאקי. קאקו זה אח בכור. נכון. אז זהו, זה מה שעשיתי לחש, אבל אין לי אחיזה. סליחה רגע, אצלנו קוקה זה קדים. קדים? קדים. אוקיי. זה יכול להיות, כי ליאנה זה קד. אז למה כשאומרים בית הקלה, אז הולכים לבית הקלה עם קדים? אולי לא יודעים קדים? לאינה זה קד. אוקיי. למה לא? יכול להיות שמביאים שתייה ויין מתנה. כן, יכול להיות. קוקה זה קדים, קדים, אין לי ספק. אנחנו אומרים לקדים קדונה. לא, אז זה בסדר, אז הסלנג זה היגויים של
ערים מסוימות שדיברו כך. אנחנו אומרים לינה, כמו שקדונה. אז לינה זה קד. כן, יש לנו קדונה. האם שאלת את הזמרת שהיא המקור לשיר הזה? לא, אני לא שאלתי אותה, וזה עברו כמה שנים. אז בוא ניקח לעצמנו משימה, כל אחד בדרכיו שלא ינסה לברר את זה ויחכים אותנו. אני רק יכול להגיד ככה במאמר מוסגר שלפני החג אני ניסיתי ליצור קשר עם הבת שלה, כי רציתם לארגן איזה מפגש כזה, מפגש פולקלור כזה, והיא הייתה בבית חולים. עם איילה? אני לא זוכר. איילה, כן. צריך להיכנס לאנציקלופדיה, יש אנציקלופדיה? אם אפשר, אם עדיין מה שנקרא... כן, על אמיתי, נשמע אותה. אוקיי. טוב, בגדול, חברות וחברים, יש לנו שיר שהוא שיר הרבה, והוא קשור, גם אפשר לקרוא לו שיר חתונה. ככל הנראה, כתב אותו גבר, כי זה פונה אל הגברת, ויש בו מספיק חומר ללמידה, שאנחנו מכירים ושאנחנו על, נגיד, קרקע מוצקה. אז כשנתחיל, אחנן וקלו, אני חושב שכולנו מבינים, זה מאוד פשוט. אנחנו בית הקלה, אנחנו בית ובית, תמיד צריך לזכור שהוא גם במובן של משפחה. למה הטקסט בצד? אצלנו אומרים בלה, בלה. אחד אחד? אפשר להביא את הטקסט לאמצע? לא מצליח. הטקסט הוא בצד, הוא בצד, בצד ימין. צודק. תראה, מה שאני אעשה, אין לי פה מעלית שאני יכול להזיז אותו. לא, עם החץ, ימין הקדיר, ימין לשמאלה. לא, מרכזתי. הנה עכשיו מגיע. מרכזתי. יופי, עכשיו טוב. יותר טוב. יופי. עכשיו, בוא נגיד, לא יותר טוב, פחות גרוע. יפה, זה חצי נחמה. נכון. אז רציתי להגיד שבקלו, זה בא מהמילה בית, וזה זה קיצור של המילה בית. חבר'ה, מה שאני אומר, זו לא אמת מדעית, אני מדבר מהניסיון, תחום הדעת שלי באקדמיה הוא לאו דווקא שפות. עסקתי כל החיים שלי בערבית, בעיקר ערבית ספרותית. אז בכל מקום שאתם מרגישים צריך להוסיף, לגרוע, לתקן, אל תתביישו. בכל אופן, זה קיצור של בית וגם במובן של משפחה. בסדר? אני זוכר שהיה לנו בחספו, ביונה, בנחום, בזקן, בעדיקה, נכון? מישהו יודע מה זה חספו? פספו? כן. אתה מתכוון על חספו? תרקון? לא, היה לי דוד חספו, ככה קראו לו. אולי יחזקאל, יחזקאל. יפה. חספו זה יחזקאל. כן. חזקו, חזקו. כן, באמת היה שמו יחזקאל, אבל הצורה שלנו והקיצור, וכנראה שהם חיבה, אז קראו לו חזקו, והיו יותר מחזקו אחד. בסדר? עכשיו צריך לומר משהו ששוב, שהמילה בית או בית זה גם בערבית. זה בלא. בית זה בלוך. בלה, בלה. בלוך זה הבית שלך. כן, נכון. אז תראו, בזכרית יש איזה תופעה די מוכרת, קצת דומה לאשכנזית, כן? שבית... מתחלה בין תת לצמח. הוא בטא, שנייה אחת, הוא בטא, ובזכרית התא הופכת לסמך, זה נהיה בסך. איזה משהו, זה משתנה נורא. כן, יש. זה כמו יידיש, לא? סליחה שאני מאיר, אבל גם כמו שבתא ושבסא. יפה מאוד. הרבה הרבה מילים. למשל, קססה, אני מכיר בערבית מדוברת שאומרים קטטה. קטטה, כמו קטיטה.
כן, אבל אצלנו זה כשפה, וכך רצה הבורא, ואנחנו צריכים להתחיל להתרגל לזה. עכשיו, כשיש לנו צורה של בטא, בלה ובסה, ששלושתם אותו דבר, אם אנחנו נתרגל לשמוע את זה, נבין יותר את הניבים. אני יכול לתת עוד דוגמה טובה? כן. כשאומרים סבתא רפסה, רפתא רפסה, הטף זה, יש, הרי אנשים, הרבה אנשים אומרים בטעות, סבתא רבא שלי, אין דבר כזה סבתא רבא, כי רבא זה זכר, סבתא רפתא, וסבא רבא, נכון, אבל אם את אומרת את זה בלשון זכו, זה רפסה, רפתא הופך לרפסה. נכון. דווקא רפתא. יפה. אז לבית יש עוד היגוי, ביה. ביה. ביה זה גם בית. לא מכיר. משום ברזני. אצלנו אומרים בסה. כן. בסה בזכו, ביה זה בברזני. מעניין. כן, נכון. אני נתתי גם את הצורה הערבית כאן למי שקורא ומי ש... יודע, ורק צריך לומר שדוגמה מצוינת להראות ששלוש השפות השמיות האלה מאוד דומות. רק עוד אחת משתנה עוד אחת ביניהם. לא, בערבית זה בית. לא, אני מדבר על הערבית, אני לא מדבר על הניבים בערבית, אלא אני מדבר על השפות השמיות, ערבית, העברית, ערבית. אנקדוטה קטנה. כן. שאלו מי שמכיר את דורד לחם, רוואר תושה. רוואר בית תושה. אמרו לו, אתה מכיר את בית הובן? הוא אומר לו, אני מכיר את בית תושה. אז זה בית תושה. בית תושה. זה גם הם משתמשים בבית, להגיד בית של. רוואר תושי, יפה. דורד לחם. הוא די מריר בימים. איזה. מה זה? הוא די מריר בימים אלה, יצא לך לראות אותו, מאז המהפכה שם בסוריה. כן, הוא היה גם בכלא של שנים. כן, פפוקה. פפוקה. אוקיי, אז אחרי שהמשפחה כביכול מגיעה, או יוצאת, אני לא יודע מה, בקל, בבית השני אומרים, מוטרה קאסה בדלופה, ליאנה. ליאנה יחזור על עצמו. תקום, הטקסט עוד פעם, לא במסך. אצלי כן. סליחה, לא. בסדר גמור. רגע, אולי אני אשקיף את הטלפון. אוקיי, השקפתי את הטלפון, זה בסדר, סליחה. ברור, אתה צריך לטייר. השקפתי. לא, השקפתי, הוא הולך לישון, בסדר. בסדר, אתגרים טכנולוגיים. נכון, בדיוק, לא, אבל הכל בסדר. מה שאומרים, מטרק הוא איש, רש בלה. יפה. אבל מטרק הוא איש, זה לא תרגום של מה שנאמר פה, כי קוויש זה קושלה. קושלה, ואנחנו אומרים קוויש. ירה. אוקיי? נכון. פה אומרים שהמטר הגיע. יבוא לעתידי, כאילו. כן. הוא יבוא אל הבית הדולף, אין לי מושג מה זה. מה זה, דלופה? פעמים... מילה דלופה? כן, מדליפה. מה זה? מדליפה, דלופה. שורש הדליפה, כן. כנראה שזה היה בחורף. אבל תמיד צריך לזכור, מי שכותב שירה, יודע שהרבה פעמים מונסים את הטקסט כדי שיצא... מדויק. חרוז, לא. או חרוז או על אותו משקל. כן. כן. אוקיי? עכשיו בוא נברר את המילה הזו, מוטרה, מפני שהיא באמת שייכת שוב לקבוצת השפות השמיות, בעברית מטר. מוטרה, מטר, בערבית גם מטר. בדיוק. בארמית מדוברת, מוטרה, אצלנו אומרים נחלה נחל, נחלה נחל. נחלה נחלה, כן. נחלה נחל. נחל זה...
נחלת זה גותם, נחל זה יורד, נחלה נחל. כן. אז רגע, לגשם אתם קוראים נחלה? כן, נחלה נחלה. זה, מאיזה עירת, דליה? סנדאג', סנדאג'. אה, זה מאוד דומה לסחז, זה ממש חופף. אוקיי, אני ממש לא מבינה אף אחד, כמעט 90% ממה שאתם מדברים, אני לא מבינה. אני מבינה אותך מצוין, כי אני מדברת סחזנה. כן, את, אבל היתר זה ממש, כאילו, ממש, הכל חדש לי. כן, אצלי פחות, אני קצת מבינה יותר, אבל זה בסדר, זה בסדר, אנחנו לומדים. אוקיי, ברשותכם. אז אמרנו ש... ובערבית זה מטר, לא לבלבל עם מטר, אלא מטר, ויש לנו מטר, שזה שדה תעופה. למה שדה תעופה נקרא מטר, על משהו שדומה לגשם? מפני שהמטוסים נוחתים שם, כמו שהגשם יורד. יש לי איזה ניחוש פרוע, שווה בדיקה שהמילה נחלה, שמתארת גשם, זה כמו נחלה, נדמה לי בתהילים, אזי נחלה עבר על נפשנו, המים הזדונים, שנחלה זה גם שיטפון. שווה בדיקה, זה לשיעורי בית. אפשר להגיד משהו? כן. אני אומרת גשם, אז זה נחלה, אבל כשאתה אומר נחלה, זה אוזן. נחליה זה אוזן, כן, לא נחליה, נחלה. נחלה זה בבודד, ונחליה זה ברבים. אני דיברתי על העברית, לא על הערבית. נחלה זה חלק של אדמה, גם, בעברית. אוקיי. בסדר, אנחנו יכולים להרחיב את העניין הזה. נתתי רק הערה קטנה, שווה לבדוק את זה בתהילים. ויכול להיות שיש קשר ויכול להיות שלא. עכשיו תראו על העניין הזה, אמרנו שהמילית כה, ירשנו אותה כבר מהארמית התלמודית. עכשיו, כעתה, זה כעתה, וכסף, או כסף, בסדר? אם אני אומר... כסף זה בטן בעצם. בבקשה? כסף זה בארמית זה בטן. כן, אבל פה יש... זה כסף, זה לא כסף. בסדר? יש מקודמות, זה בסדר. נכון, כסף... כסף זה בטן. זה בטן, אבל כסף זה הוא בא. הוא בא? כן. עכשיו, שימו לב, גם כאן יש את התופעה שתף הופכת לסמל. כן. עכשיו, אם תסתכלו למטה, עוד פעם, מסכת ברכות, יש לנו אשתה כעתה מלכה. השתה, זה השנה. לא. יש שתה, ויש משהו, זה קשור שניהם לזמן. אומרים? אשתה בעגלה ובזמן קרים, בטח שמעתם. כן, זה בזה, זה בתפילו של זה. אגדה של פסח. לא, לא, השתה, לא, זה גם, השתה זה שוב, הוא לא מתכוון. אגדה של פסח זה שנה, והשתה זה כעת. כעת, אוקיי. השתה בעגלה ובזמן קרים, כעת ובזמן הקרוב. בסדר? קדיש, זה בקדיש, נכון? בקדיש, אבל זה בי השתה, בעגלה ובזמן קרים. נכון. בסדר? אוקיי. יצמח פורקנה ויקרב משיפה בעגלה, בזמן קרוב. עכשיו יש כאן משפט מאוד יפה,
לטווח נשת מנפוק. אין לנו אנשים נחלמים, הכוונה מה, מתביישים? מתביישים, כן. אוקיי. ליט נשא, ליטווה נשא. לא, ליטווח לא היינו. ליטווה נשא. ליטווח זה לא היינו. מה זה ביטווח? לא הבנתי. ליטווח לא היינו אנשים נחלמים או מבוישים. אבל זה יכול להיות גם רגוע. איציק. זה בעבר ליטווח, לא היינו. ליטווח או ליטווח. לוח זה בהווה. אנחנו לא. לוח זה הווה, ליטווח זה עבר. נכון, הוא צודק, ליט זה עבר כבר, כאילו משהו שעבר, ליט. לא, לא. ליטווח. ליט זה, זה כמו ליסט, כמו אין, זהו, מילה שלילה. בדיוק. מילה שלילה, אין זמן. יפה. הוואח הוא יכול להיות גם בעבר וגם בהווה, אני קראתי את זה כהווה. אבל הוואח מעביר אותך לעבר. דנחופה זה מתביישים, דנחופה, נחופ נחופיה, כאילו היא מתביישת. אז אין אנו, או לא היינו אם אתה רוצה, אבל אני קורא את זה כך, אין אנו אנשים שמתביישים או שמביישים. נכון, נכון. יפה, יפה. עכשיו, הנה זה איציק בשבילך, שיש צורות שונות גם לומר את הוואח, יש גם וואחני. וואחני. אפשר להגיד לוואחני. אוקיי? לוואח, וואחני. והלט וואח מצטמצם, מתכווץ, ובשפה המדוברת, לליווח, לווח. אוקיי? אין עם. מקבל. מקבל? סליחה, אצלנו אומרים, לביישנות או לביישנית, מסלמי גזע. האם ידוע לכם? מסלמי גזע. זה בברזני. שונה, זה שונה. היא לא מתביישת, גזע, אבל נחופיה זה מבויש, מתבייש. אני לא יכול, זה בסדר, אבל אני אומרת מה אומרים אצלנו. כן, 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 יש, את צודקת, יש את זה, יש את זה גם. אני הייתי בודק את זה, גם למה אומרים ככה, את האפשרות השנייה, יש לזה סיבה, אבל אני לא רוצה כרגע לקחת את זה לשם. זה קשור לשורש צלם? כן, כן, קשור. סלמת נחופלה זה כאילו משהו קרה לה בלא טוב, קרה לה משהו לא טוב. סלמה זה פנים. כן, סלמה, נכון. לא רצה שירו את פניו, סלמה, שהוא הסתיר את פניו. אז מי שמבייש או מבייש, גדים, זה קשור, זה לא סתם אומרים מעס פנים. כן. שזה חוצפה. אוקיי? זה נכון, זה בא מהבפנוכות. עס פנים לגיהנום. כן. אומרים בערי, בער. הוא שובב. בערי זה שובב. בער. לא ניכנס לזה כרגע. אפשר לבנת את הרבה דוגמאות. אנחנו נמשיך כי הזמן רץ לנו. עכשיו, צריך אני מנצל את ההזדמנות של המילה הזו וואחני, הננו, אוקיי? ואני רוצה להגיד שבעצם אפשר לומר את זה, גם את זה על גופים שונים ועל יחיד רבים, בסדר? הנני, הנך, הינו, הננו ברבים, הינם, לא, הנכם והינם. עכשיו, זה קשור לפועל היה. זה כמו באנגלית, to be. אוקיי? אז יש לנו מגוון של צורות לומר את זה, שוב, תקנו אותי אם פספסתי משהו, איוון, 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 איוון,
אילה, יש כאלה ששמים היי במקום א', אוקיי? אנחנו איווח, או וח, או וחני, וואטון, ואילו, הגוף שלישי רבים. עכשיו אני אקח למשל וואטון, למשל, אני רוצה להגיד, אינכם הולכים, אני בכוונה לא אומר אתם הולכים, כי יש פה איזה הבדל קטן, לא ניכנס אליו. אז אם אני אומר, אוקיי, אתם אינכם הולכים, איך נגיד את זה? וואטון ביזל. יפה, יפה. אילאי, אוהל לא חי, יריך. בדקתי עוד דבר, אם אתה רוצה ללכת טיפה אחורה, את נחלה. איך? או שנחזור לזה יותר מוחר. בדקתי את נחלה. נו, ו... עכשיו רשי אומר שזה מלשון חולי, חולי עבר עלינו, בתרגום התהילים הוא אומר שזה מלשון חיל ורעדה עבר עלינו. נחלה מלשון חיל. זה מחלה גם, כאילו בפועל זה פירוש של מחלה. הוא חלה במחלה. חיל ורעדה גם, נותן? יפה. אוקיי. אני צריך טיפה להתענק את זה כדי להבין את מה שזרקנו בעניין הזה של נחלה. אני אכניס שזה קשור איכשהו לשיטפון, צריך עוד בדיקה, איציק. אוקיי, אחני, הנה למשל, זו דוגמה מצוינת, אני מחכה כאן להערה שלכם. אחני שורה תורנה בדלי. שימו לב. אחני שורה תורנה בדלי, יש כאן כמה בעיות עם המשפט הזה, אבל ככה היא שערה, ולכן השארתי את זה, בסדר? במקום אחני, לכאורה היינו צריכים להגיד, איפה זה היה אחני, לא זוכר איפה כתבתי את זה כבר. אני פה עברת את זה. כן? כן. איפה היה אחני? נחמד, הנה, פה. לא, יש בהתחלה. אנחנו. הנה, כן. אחלה, זה. תודה. אוקיי? אז יש לנו צורה אחת באותו שיר, ויש לנו צורה שנייה באותו שיר, אחני, שזה אותו דבר. כן. אוקיי? שואה, אני בכוונה כותב את זה. שואה. כאילו, אולי בלי העין. נכון, אבל אני נוטה להוסיף אותיות שמקרבות את זה למילים שאנחנו כבר מכירים. זה מאוד חשוב לי, מפני שאם אני יודע ששואה, כאילו לנו זה ברור למי שמדבר, אבל מישהו חדש. אז הוא לא ידע שזה שבע, כן. הוא יודע, כן, ואז הוא מגלה שזה קשור לשבע, אז יותר קל לו. בסדר? אוקיי. אוקיי. אחני שואה תורנה פדלי. עכשיו, מה מעניין פה? שאחני זה לשון רבים, ופדלי זה לשון יחיד. אז הוא עבר, איך זה מסתדר? אם אנחנו היינו רבים, הפכנו להיות בודד? לא, אם את שואלת אותי, למשל, אם הייתי כותב את זה, אני, זה לא, אני לא צריך לתקן את העשיר, אני מקבל אותו ככה כתורה מסיני, אבל הייתי רושם, אני שואה תורנה בדלן. בדלן, כאילו רבים. ואז יש מתאם. אוקיי. בסדר? עכשיו יש לנו הזדמנות, מכיוון שנגענו במספר, לספור. עכשיו אני יודע שלחלק מאיתנו זה קל מדי, אבל לחלק אחר, בעיקר לצעירים שבינינו... כן, אלו שלא יודעים שיש... זה חדש. אז ככה זה הולך, אתם יכולים מיד לעבור אחריי איתי, ואחר כך אני אשמח לשמוע את אני והנשנידן, או הנישן הנוש, בסדר? אחת, רת, לא, ארבע, חמש, שתי שואה,
תמניה אצ'אס. אוקיי? זה מאוד פשוט, זה מאוד קרוב. זה גם בערבית דומה מאוד. כן. שהם סופרים בערבית. שנייה אחת, רק כדי לקרב את זה, חד זה כמו חד. כמו שאנחנו אומרים חד פעמי. אוקיי, תרי אנחנו מכירים, תרי זוזה. כן. תלמה אנחנו יודעים שיש את הביטוי, למשל, תלת יומי, או תלת שלבי. כן, אבל בארמית זה אומרים תהה. לא בארמית, אלא בניף שלכם. כן, בנש דידן. בלישנה נושה. בלישנה נרסון, נכון. לא, לישנה נושה, ככה לא אומרים. תהה. רגע, אני אתן לכם לשמוע את זה. אוקיי? אני אשמח לשמוע. כן. אוקיי, חמשה אשתה זה נקרא לו בעיה שואה, תמניה אנחנו מכירים, יש לנו גם את הביטוי מתומן. מתומן, נכון. כן, בסדר, זה מצולח בעל שמונה צלעות. אצ'ה, אני בכוונה הכנסתי כאן את העין. את העין. זה, ועשרה זה לא בעיה. אוקיי, עכשיו תקראו אתם אחד אחרי שני בלשונכם. פת, רא, תהה, ארבע, חמשה, אשתה, שואה, מניה, אצ'ה, עשרה. אין הבדל. אין הבדל. רק בשבע. נראה לי, לא? איך? במספר שלוש נראה לי שזה קצת שונה. תהה. תהה, כן, אנחנו אומרים תהה ולא תלה. כן. אז אנחנו לא אומרים... למד, אין למד. אז אנחנו אומרים פטרה, תלחה, ארבע, חמשה, אשתה, שואה, תמניה, אצ'ה, עשרה. יפה. חסר וכן חלה. אז כן נשארה למד אצלכם, תלה. אפשר לקרוא בברזנית? אם חפי עשתה את זה. במקום הלכה, בהת. תודה. בוא נשמע ברזני. צדה, תרתה, תלעה, ארבע, חמשה, אשתה, שועה, תמניה, אצ' עשרה. יפה, שועה. שועה וחדה, תרתה. יפה. אגב, ההיגוי הוא... הוא הרבה בברזני, גם ארבושב, חמשושב, תרושב, תלאושב, יש הוא. אצלנו זה תלאושב, ארבושב. אצלנו בלשון זכר זה מאוד דומה, חת, רא, תלא, ארבע, חמשה, אשתה, שואה, תמניה, אצ'ה, עשרה. אגב, איציק, שאמרת, אצלכם אומרים תרתה, זה בדיוק כמו הביטוי תרתי משמע. תרתי משמע, בדיוק. זה, אתם רואים, הצורות האלה השתמרו והתגלגלו לעברית. שזה כן. תמיד, תמיד מרשים אותי. טוב, אני ארוץ ברשותכם, כי אני רואה שהזמן רץ. בתקוד את חמת התפקלו. זה כנראה השיירה. או הנער, או המאהב. שנפגש בקבוצת נערות, בסדר? עכשיו יש לנו הזדמנות ללמוד, כי אנחנו מכירים מאוד מהשפה המדוברת את המילה ג'וואנפה, נכון? ג'וואנפה זה... נכון, נערים, לא, נערים. זה יכול להיות נערים, זה יכול להיות בחורים, זה יכול להיות צעירים, כל אחד יבין את זה איך שהוא רוצה, אבל... פחות השתמשנו במדוברת שלנו לגבי צעירות, כשם כולל, חמתה. בסדר? חמתה? כן. חמתה זו אחת, חמתה זה זו רבים. אצלנו אומרים בלענה, בלענה, זה בנות, נערות. כן. יש עוד גרסה? נכון. דליה, איך אומרים אצלכם? בלענה, בלענה. בלענה, כן. נערות אני לא זוכרים, נשים אומרים... ברונה הוא בלענה, ברונה זה בנים. בלענה, כן, נכון. כן, אבל יש הבדל. נשים אומרים בכתסה. לא, רגע, יש הבדל. בכתסה זה כבר אישה נשואה.
יש הבדל בין בנים, בנים ובנות לבין ג'וונקה וחמת. בנים זה יכול להיות גם בנים שלנו. כן. ילדים שלנו. ג'וונקה אנחנו יודעים שזה מאוד... ברוני, זה... ברוני זה הבנים שלנו. ברוני, נכון. נכון. Okay. ברונן, ברונן. נכון, ובלענן. בלענן וברונן. נכון. כדאי שנתרגל לביטוי הזה, ג'וונקה וחמתה, לפני שהוא מופיע בעוד הרבה שירים. אוקיי. אין מה לעשות, חבר'ה, אנחנו גם כולנו צעירים, אבל השמחה והעליצות מזוהה עם הצעירים. איך אני יודע את זה? כשהולכים לחתונה, אני רואה כמה אני רוקד עם בכלל, וכמה הם רוקדים. נכון, אבל ג'וונקה היא מילה מאוד שימושית, מאוד מאוד שימושית. נכון, אבל לא ידעת, חמת. ג'ואנה זה גם יפים, הם יפים. נכון, נכון. נערים, ג'ואנקה זה צעירים. נכון. יאללה, בוא נרוץ. הוא אזורת כולום שכו. זאת אומרת, תנסו לזכור, יש לנו, הוא כנראה הולך, הוא פוגש בתחוד את חמת התפקלי, ואז הוא בוחר את הזאת את כולו. את הצעירה ביניהם הוא בוחר. ומה הוא עושה לה? מנשק אותה. יפה. כן, אבל העין היא לא נשמעת, זורתה, לא זעורתה. כל הכבוד, מוטי. אמרנו שיש הבדל בין כתיב לבין קריא. אוקיי, okay, עכשיו, מאיפה בא העניין הזה? אנחנו מכירים את זה גם מהעברית, זעיר. זה צעיר, כן. אוקיי, okay? זעיר זה קטן. אוקיי? Okay? ולכן גם לכן גם בתרגום הקפדתי לשים זעירה, ולא קטנה, כי היה מתבקש לכתוב קטנה, אבל זה שוב כדי להקל, על מי שרוצה לראות את הקשר בין העברית לערבית. כן, יפה. כולל העין שמוטי יעירה, יעירה. כן, הזכה של זורתה זה זורה. הנה הוא למטה. הנה הוא רשום. אוקיי, נכון. מוטי תמיד צופה את פני העתיד. עכשיו, כאילו מה? שבניבים השונים, האות זין יכולה להפוך לסמך, ולכן יש לנו זורתה, סורתה, זורה, סורה. כן. אוקיי, אני נתקלתי בזה בהרבה מילים אחרים. לפני שאני מאיר רגע, אבל סורתה זה גם תמונה. זה עם סבי. בסורה. בצורה, יפה. כל הכבוד. למי ששאל, וכל הכבוד למי שענת. אני. תקבל חייך, אני מתפקח. אגב, יעקב, גם ביידיש, כשאני רואה את העין כאן בזורתה ובזורה, אז גם ביידיש, כשאתה רואה, למשל, סתם דוגמה, גוואלט, אז זה עם העין. נכון. כשלא שומעים אותה, אבל גוואלט, או כל מיני... כשאני רואה ביידיש את הכתב, אז הוא קצת שונה בהגייה מההגייה. גרפיל דפיש. נכון, כן. את יודעת, בקשוננו, כשרוצים להגיד, וואו, איזה יופי, כל הכבוד לך, אז אומרים נשכן ברשע. מה אומרים? נשכן ברשע. אז אתה נשמע קטוע, אתה מנסה. אני נשק אותך בראש, נשכן ברשע. נשכן ברשע. נשקה לרשע. יפה. כן, בחזרה, תודה מותק. מכיוון שדיברנו על נשיקות, בוא נלמד איך אומרים נשיקה בהטיות. אז אני נשקתי. נשק לי. יפה. נשק לי. אתה נשקת. נשק לו. נשק לו. נשק נח. הוא נשק או נשק, אפשר גם להגיד נשק, הוא נשק. נשק לה. נשק לה. לא, נשק לה.
לא, אנשכלה. אנשכלה, נכון, זה זכר. הוא זכר. בסדר? נכון. אחלן. שקלן. נשקלן. נשקלן. לא, אנחנו נשקנו. נשקלן. שוכון. נשקלחון. יפה, זה תלמידים מצוירים. זה בשפה שלנו, נו, זה ככה נאמר. ואני, ההם. הם נשקלו. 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 אוקיי? עכשיו okay. אני קורא ואתם מתרגמים. אוקיי? אוקיי. נשקלי נערוקתי. עוד פעם? נשקת את? נשקלי נערוקתי. נשקתי את? נחדתי. נוחדי. נוהגי, נוהגי. לא, זה לא נוואגינטה, נוואגינטה דידי? אפשר, אבל אני רשמתי נערוקתי בסדר. אני מכיר נוואגינטה, נוואגינטה דידי. נוואגה, נוואגה אומרים אצלנו, נוואגה. נוואגוך. נכון, אבל זה עדיין אותה מילה. ורציתי להגיד לך מוטי שיש ברטה ויש ברטונטה. נכון. שתי צורות. אני מכיר את שני. ובחתוך זה נשקת את האישה שלך. את האישה שלך, בדיוק. לא, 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 אתם לא מדייקים. לא. נשקת לו. נשוק לוח בחתוך. את הראש של אשתך. ראש בחתוך. את הראש של אשתך. מי? הוא נשק את ראשה, את ראשה של אשתך. אתה נשקת, נשק לוח. אתה. אין נשוק לוח רשת בחתוך. כל הכל. נשוק לוח רשת בחתוך. אוקיי? נשק לאיזה דימי. נשק את איד אימא שלו. נשק את היד של אימא שלו, כן. יפה. עידה. כן, עידה. בכל מילה יש שינוי בין השפה שלנו ללשון נושה. אבל הבסיס הוא אותו בסיס. לגמרי. אצל הזכוי משתמשים יותר בעוד זי. ובסם. אבל איזה זה עידה, בלי שום ספק. אוקיי, נשקלן פא וחטא. נשקנו אחד את השני. נשקנו אחד השני, יפה. יפה, יפה. בואי נה, אתם נשקנים טובים. אנחנו מגיל אפס מנשקים. נכון. נשקלו איזד מועלם איקו. היא למה נחלה. את הרב שלו. אתה נשקת את היד של מועלם איקו. עכשיו מועלם זה יכול להיות מורה, אבל הוא היה חכם איפה. הוא היה רב. זה היה רב, רב, כנראה. הוא היה רב, הוא היה חכם. חכם איפה. אני רוצה לספר לכם סוד, אני אגיד את זה בלשאנן. איפה, חמגזרוואל. הוא היה מוהל. מהל, כן. חמגזרוואלי. מהל אותי. מהל אותך. אני, בדיוק, לפי החיוך של דורית, אני יודע שהבין. אז או שאתה תבוא בתלונות, או שלא. ולא יצא... אתה צוחקת. ולא יצא משהו. טוב. קייד, מה נגזיר, אנה? חכם אברהם. אני כאילו גזרי, נגיד. חכם אברהם, זה ברור שעבד בלידה. אני חכם שמואל בר. או. כבוד גדול. אצלנו היום חליפה. חליפה שומר, חליפה יוסף, חליפה. חליפה היו אומרים. כן, חליפה זה גם מישהו גדול, כאילו, בתורה. כן, כן, כן. זה כמו חליף, זה כמו חליף, בדיוק על אותו משקל. לא, לא, חליף זה סכין. לא, חליף של מושל. מושל, מושל. חליפה. חליפה, גדול מכולם. שואל, היה גם שופט. אני רוצה להצטרף, לסיים תכף, כי אנחנו כבר שעה וחצי. הבית האחרון, זור תהילה ומנדי לילה. אוקיי? שוב, אני מתרגם מילולית בצמוד, זה עירה, ואין דבר.
עכשיו, יכולת היה להגיד כאן, סליחה יעקב, מינדי לטלה. לא, השאלה אם הוא מתכוון... לטלה. לא, השאלה אם מתכוון על הילדה או על הפעולה. הוא לטלה צ'ומינדי. לא, אז מינדי ללה יכול להיות שהנשיקה, לא, נשקתי אותה, כמו ילדה קטנה, ולכן זה לא... קטנה, אז לא קרה כלום. כן. מה זה ליאנה? ליאנה זה השם. אוקיי. עזוב את זה. עכשיו, רציתי לנצל את ההזדמנות הזו, וזה דבר שלמדתי בסופו של דבר מהשורים, אנחנו אומרים, איך אנחנו אומרים שום דבר? צ'ומינדי. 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 היץ', נכון. לא, זה שונה קצת. שום דבר זה היץ' לך דירה. כן, אבל זה שונה קצת אצלכם, חמודה. זה שונה קצת. בסדר, מוטי, אנחנו פה בשביל השינויים. זה שונה, לכן יש לנו היגויים שונים, נו, מה לעשות? אנחנו אוהבים את השינויים. עכשיו זה נכנס מטורקית. עכשיו, צ'י זה מטורקית, זהו, צ'ימינדי. כן, גם איץ' זה מטורקית. איץ' מינדי וצ'ומינדי, אבל רציתי לשאול את עצמנו, אם יצא לנו עם כל הניסיון שלנו, לדעת איך אומרים מינדי ברבים. מינדיאני. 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 יפה מאוד. וגם מינדה זה ברבים. ראיס איסן רבא מינדיאני, בן אמרין נוחון. בס מגיאנו, בס תימוס אוכל. ירון. אז רואים שאתה מדבר עם האשורים, ואנחנו כמעט, אני לא זוכר שהשתמשנו בצורת הרבים, ולמדתי, ואחר כך הם אומרים מינדיאני, אבל הבנתי שלאחר מכן, שאם רוצים לדייק, זה מינדיאני. דיאני, רק, רק שמקבצים את זה, ואז בסוף זה נשמע מדיאני. על אותו משקל הם אומרים, איסנקה, איתנחה, ככה כמה חברנה. חברנה, גבן אמרנו. אז זהו, אז גם גם דברים שאני רוצה להגיד לך, דברים מלשון מלל. חברה זה לא מילה? מילה, מלשון מלל, יש כמה דברי מלל שאני רוצה להגיד לך. סליחה יעקב, אצלנו אומרים רבא מינדה, רבא מינדה, ורבא חברה. חברה זה יותר בדיוק, זה מתקבל. חמדי, חמדי, חמדי חמרבחי, חמדי. חברי אמרנו. חמדיך זה משהו, חמדיך זה משהו. רבויסן, רבויסן, כמו שאומרים אשכנזים. תראו, יש הבדל, באנגלית אומרים king, ואומרים word. כאילו, יש דבר שהוא חפץ, ויש דבר שהוא מילה. אוקיי? כן. הרבה פעמים החברנה זה מתקשר יותר למילים, חפץ זה דומם, אז אולי זה קצת שונה מהמילה. לא הבנתי את ההערה. אני אומר, כשאתה אומר, אתה אומר שאומרים גם חפץ וגם מילה. כן. אבל חפץ זה דומם, זה משהו דומם. נכון. ומילה היא... זה כמו באנגלית, how many, how much. כן. לא, אבל אני רק רוצה להגיד, את צודקת בהערה שלך, אבל יש פה עוד משמעות למילה דבר. זה כמו עניין. איך? עניין. עניינים. ענייני, אוקיי, נכון. למשל, מינדי ללה, זה לא עניין. זה לא עניין, הבנתי. אוקיי? וואו, איזה שיעור מרתק הפעם יש לנו. יפה. באמת מעניין מאוד מאוד, ממש. נסיים בדבר פתיחה. ונתפזר. אם אני לא טועה, מספרים את זה על החכם שמואל בר, שהוא זכה לאריכות ימים, וגם הוא מהל נשים, ועשה חתונות והכל, ולוויות, אז באחת מהלוויות שהוא הוביל, התחילה לצחוק אישה אחת בצד, וכולם פונים אליה, מה זאת אומרת? יש פה הלוויה, מה זה הצחוק הזה, החצוף הזה? אז היא אומרת, שיהיה בריא, חכם שמואל בר, והיא אומרת את זה על הנפטר,
כן, אוואקם גזר רא, אוואקם מגור רא, ואוואקם קאור. לא הבנתי כלום. הוא מהל אותו, הוא חיתן אותו והוא קבר אותו. וואו, הוא חיתן אותו וקבר אותו. אז יש לי גם קצת מסופר ביוטיוב. היה בכל תחנות חייו. אני אשלח לכם את זה, מדהים. אני אסבב לכם. אוקיי, שאלה. מתי אתם רוצים שיהיה המפגש הבא, באיזו תדירות? מתי נוח לך? עכשיו אותו יום, אותה שעה. לא, אז השאלה בגדול היא אם אחת לשבוע, אחת לשבועיים, איך זה עובד? אני חושב שאפשר אחת לשבועיים. זה תלוי בשיר, מה השיר הבא? השיר הבא אני אביא את ג'וליאנה ג'ינגרם, אני לא טועה. איזה שיר? איזה שיר? ערבים, אני צריך לשמור קצת על מתח, לא? אה, בסדר, בסדר. אגב, גם על ג'ואנקה. יש בקשה מכמה אנשים שזה יהיה גם בימי חמישי יותר, כי בימי ראשון קשה להם להצטרף משום מה. כן, ראיתי מלכי כתבה גם כן. אז חשוב שכולם יהיו, אז אפשר להעביר לחמישי. יש מישהו שמתנגד ליום חמישי? לא, נכון לעכשיו זה לא נראה שיש בעיה. נכון לעכשיו גם לי אין שום בעיה. פעם יש מקובל על כולם? כן, מצוין. אני חושב שכן. ליאור יקירנו, המנהל שלנו. חשוב מאוד שליאור יהיה. תשריין את יום חמישי של עוד שבועיים. אגב, אנחנו בראשון, אז בואו נעשה את חמישי של שבוע הבא. זה כמעט שבועיים. ליאור, save the date. יאללה, it's a date. ליאור, תודה רבה. תודה רבה, יעקב. יעקב, היה מרתק היום, מרתק, ממש, ממש. נהננו מכל שנייה. תודה רבה. רציתי לבקש אם אפשר לקבל את המסמך וורד הזה. תקבלו אותו ואת ההקלטה של השיעור, ואגב, תשווקו את זה לחברים נוספים, עוד הרבה אחרים יכולים. כן, מאוד רצוי, אני יכולה להעביר לך. שלא מצורפים לקבוצה. זה, וכל המפיץ הרי זה משובח. יפה, ותעברו על שיעורי הבית, אני בוחן אתכם בפעם הבאה. תודה רבה, תודה רבה. אבל יעקב, אבל תעשה את זה בוחן פתע. אני אשלח לכם לינק לקבוצת הוואטסאפ, תשלחו לחברים. לא, יש לנו, כולם חברים בקבוצה. איך היה לך נור? היה לי מאוד מעניין, תודה רבה, בדיוק כתבתי פה, כן. יאללה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. להתראות.